שם הסיפור, המדף של אסף. לאסף יש בחדר מדף, ממש מעל המיטה. מדף ארוך וצף, מדף מלא, מלא מלא, מלא צעצועים וצבעים וספרים ומכוניות עם שלט ומסעיות עם מנוף, חלקים של לגו וסופר מריו, חלליות וחייזרים ופאזל של 5 חלקים. אסף בן 5 ו10 חודשים. עוד חודשיים הוא יחגוג יום הולדת 6. הוא חושב על זה כבר המון שבועות. אסף חושב על המתנות שהוא ממש רוצה לקבל. וחולם על חברים שיבואו לשחק איתו בלגו ובמסעיות. כשאסף מבקש משחקים חדשים ומתנות, אבא ואמא אומרים שקודם צריך למסור את המשחקים הישנים לילדים שאין להם צעצועים חדשים. ככה יתפנה מקום על המדף למשחקים החדשים ולמתנות הארוזות, וגם את המדף נוכל לנקות. אסף שמח ומסכים לפנות את המדף ולמסור משחקים שבהם הוא כבר לא משחק. משחקים שמחכים כבר שנה שמישהו ישחק, וישמח ויחייך בזכותם. יצייר ויצבע בצבעים משמחים. ויבנה בלגו בניינים גבוהים עם חלונות ומדרגות, והמון המון מנופים. אסף כבר לא משחק בהם, כי הוא גדל בשנה, הוא כבר גדול, וכל החלקים של הלגו מפוזרים בתוך המיטה, ומתחת למיטה, ובתוך המגירה, וגם על המדף שמעל המיטה, בחדר של אסף. אמא הביאה מהעבודה ארגז, ארגז עמוק בצבע חום, כמו שפעם היה לו בשביל הצו. ואז אבא ואמא נכנסו לחדר, לפני שקראו לו לארוחת הערב, אמרו לו שהארגז הוא לא בשביל הצו, אלא בשביל צעצועים שיבחר למסור, כדי לפנות את המדף להפתעות החדשות, למשחקים ולצבעים החדשים, ולפאזל של 100 חלקים. עכשיו אסף יכול לבחור מה להשאיר ומה למסור. לילדים שישמחו לקבל ולשחק במסעיות, להרכיב פאזל של 5 חלקים, לבנות בניינים גבוהים ולשחק בלגו חלליות. את כל מה שאסף רוצה למסור, הוא צריך להכניס לתוך הארגז. אז אסף הכניס לתוך הארגז צעצועים וצבעים ופאזל 5 חלקים ולגו סופר מריו ומכוניות עם שלט ומסעית עם מנוף, מסעית אחת שהוא בכל זאת רוצה לשמור עם הצעצועים שהוא עדיין אוהב, אפילו שהוא תכף בן 6. אסף מילא את הארגז בהמון צעצועים בשמחה. והמדף בחדר נראה פתאום מסודר, גם בפנים, בתוך הלב. קפצה לה קשת צבעונית ועליזה. אמא ואבא ראו את המדף וחיבקו את אסף. אמרו לו שהוא אלוף, שהוא עושה מעשה חשוב, מעשה שנקרא נתינה. הם כיסו את הארגז במכסה והדביקו אותו מכל הכיוונים, בסרט ארוך ודביק, שלא ייפתח. ויחד בשמחה הם נסו למסור את הארגז, ארגז מלא הפתעות לילדים, ארגז של מתנות וצעצועים, שהיו פעם על המדף מעל המיטה בחדר של אסף. וזה סוף הסיפור.